האם אני ישנה עכשיו? האם אני חולמת? יושבת מול הים. יש אומרים שהוא אכזר, ויש אומרים שהוא חכם. יודע סודות של אנשים עצובים. האם הוא יודע את הסודות שלי? רוצה ללכת, רוצה שיהיה לי בית, כי אדם צריך לגור, ולא רק לנדוד, לא רק לחלום. נדמה לי, פעם מישהו אמר שהים נהדר, אך אם רגלי הרועדות צועדות אליו, צועדות עליו, מתחתיו. חושבת על החורף, גשם זה דבר יפה, מילים אין יפות. האם מישהו שומע את מילותיי, את זעקתי? משליחה לים לחם, לדגים. האם הם לא עייפים מהסודות? כי אני כבר עייפה.